שלום לכולם. אנחנו נמצאים בחלק הרביעי של סדרת ההרצאות מצוות על מה ולמה. בפרק ג' למדנו על השפעת המצוות על הנשמה, על החלק הנסתר הרוחני שקיים באדם. ואכן יש באדם גוף ונשמה. אנחנו מדברים על עולם הבא, אנחנו מדברים על הישות המטאפיזית הרוחנית, איך בעצם המצוות הן אלה שמזינות ומקיימות את כל האיברים שקיימים בנשמה. ואכן יש תרי"ג איברים בנשמה, כשם שיש תרי"ג איברים בגוף האדם, ולכן יש גם תרי"ג מצוות. כי כל מצווה זה מעין צינור שדרכו יורד האור הרוחני, החיות והאנרגיה, לאיבר מסוים בנשמה. הפעם אנחנו נרצה לדבר על המצוות ועל ההשפעה שלהם על גוף האדם, על חיי היומיום, על חיי החומר, על מערכת היחסים שבין אדם לאדם כבר בעולם הזה. ובואו נתחיל. למעשה, אנחנו רואים שהאדם הוא יצור מאוד מאוד מורכב, בעל צרכים ורצונות שונים ומשונים. אין ספק שביחס לבעלי חיים, יש לאדם מגוון של צרכים ורצונות ושאיפות הרבה הרבה יותר רחב ביחס לבעלי החיים. בעלי חיים מבקשים רק דבר אחד, הם רוצים לשרוד. הם רוצים את עצם החיים, זה הכל. מה זה לשרוד? אז זה לאכול, להתרבות, לברוח מסכנות וכדומה. לבן אדם יש צרכים נוספים, שאיפות, דברים מוכנים, דברים ערכיים, דברים מוסריים. בעלי חיים לא צריכים לשמוע מוזיקה, בעלי חיים גם לא הולכים לתיאטרון. הם לא זקוקים לשמוע שירה וכל מיני דברים כאלה, ואומנות וכדומה. בעלי חיים צריכים את עולם החומר, זה הכל. אנחנו כבני אדם יש לנו המון המון צרכים, אבל אחרי הכל, גם אנחנו חלק מהטבע, גם אנחנו חלק מעולם החיים, מעולם הזיאולוגיה. ולגוף שלנו יש צרכים רבים. בואו נדבר על הצרכים המרכזיים ביותר שמובילים את האדם, שמפעילים אותו בחיי היום-יום. הצורך הראשון, תסכימו איתי, זה מה שאנחנו מכנים צורך האכילה, הצורך למזון. זה לא משהו שאני חושב עליו עכשיו, זה לא משהו שאני המצאתי, אלא זה משהו שנולדתי איתו. זה לא נורמה שהחברה המציאה. אלא זה משהו שהוא קיומי, בסיסי. ילד שבא לעולם, הדבר הראשון שהוא מחפש. הדבר הראשון, הראשון שהוא רוצה, זה קודם כל לאכול. הוא לא מחפש מניין לתפילת מנחה. הוא לא מתלבט עכשיו בסוגיות מוסריות. הלו, אוכל, אמא, מטרנה, משהו, אוכל, זהו. הרפלקס הראשון שאיתו הוא נולד, זה השפתיים. הוא מחפש לינוק, הוא רוצה את המזון שלו. ולמעשה, הצורך הזה שנקרא אכילה, זה צורך חזק ועוצמתי שמלווה אותנו כל החיים, ולצערנו הרב מלווה אותנו יותר מדי, ומעסיק אותנו גם יותר מדי. הצורך השני של אדם כאדם, אנחנו נכנה אותו הצורך לממון, לרכוש. אתם יודעים למה בעברית כסף נקרא כסף? כסף זה מלשון כיסופים. זה דבר שאדם נחשף אליו. לא נולדים עם זה. הרי ילד קטן מאוד, אין לו צורך לממון לכסף, הוא לא יודע מה זה כסף, הוא לא יודע להעריך כסף, הוא לא יודע להחזיק כסף. אבל שהוא קצת גדל, בפעם הראשונה כשהוא יקבל את דמי הכיס, את דמי הפורים, דמי החנוכה, בפעם הראשונה שהוא יטעם את הטעם המתוק של הכסף, באותו רגע הוא מתאהב לכל החיים. וברגע שמתאהבים, כבר זהו, זה הופך להיות רומן משגשג. אני והכסף. כסף זה דבר שמעסיק מאוד מאוד את האדם במשך החיים, וזה צורך אמיתי, קיומי, של כל אחד מאיתנו. תכף נראה מה קורה כשהצורך הזה עובר את המידה הנכונה. תכף נראה מה קורה כשהצורך הזה משתלט עליי, והופך להיות מעין בעל בית שמכתיב לי איך להתנהג ומה לעשות. אבל אי אפשר להתעלם מזה שממון וכסף, אלה הדברים אולי החזקים. ביותר, מבין הדברים החזקים ביותר שמפעילים את האדם ומעסיקים אותו בחיי היום-יום. הדבר השלישי זה הצורך להינשא, צורך לזוגיות, לקשר בין שני המינים. למעשה לא טוב להיות האדם לבדו. והקדוש ברוך הוא ברא את היצירה, את הבריאה שלנו, באופן שיש וצריך להיות קשר בין זכר לנקבה. להבדיל זה קיים גם בעולם החי אצל בעלי חיים, זה קיים אפילו בעולם הצומח, שם הקשרים בין דבר זכרי לדבר נקבי. יכול מאוד להיות אפילו שבעולם הכימיה יש את המקבל ויש את הנותן, זכר ונקבה. בעולם האדם, הקשר של זכר ונקבה של איש ואישה הוא קשר הרבה יותר מורכב. הוא לא קשר רק בשביל להביא צאצאים, הוא לא קשר רק בשביל לספק את הרצון ואת הצורך של הגוף, אלא זה משהו מעבר, קשר רגשי, זה קשר מנטלי, זה קשר אפילו נשמתי. של חיבור בין שני צדדים שמשלימים זה את זה. אבל ברמה הבסיסית ביותר, הצורך הזה הוא קודם כל צורך קיומי של אדם שבגיל מסוים מרגיש שהוא צריך למלא איזשהו בור, איזה חסר שקיים אצלו, הוא רוצה ליצור קשר עם בת זוג. ואין ספק שבגיל הבגרות האדם מגלה ונחשף לצורך הזה, ואז הוא מלווה אותו במשך כל החיים. כמובן, שהקשר הזה עובר, הצורך הזה עובר עליות ומורדות, תלוי גם למה האדם נחשף, תלוי האם האדם מלבה את הצורך הזה ומפיח בו איזושהי תבערה כזאת שמגדילה אותו ומעלה אותו לאיזשהו רף דרישה גבוה מדי. מה קורה כשאדם לא משתלט על הצורך הזה, שהוא לא מצליח לרסן את הצורך הזה, אבל בגדול, לכל אחד, כל אדם בריא, אדם בן אנוש נורמלי, יש לו את הצורך הזה, את הצורך להינשא, לא טוב להיות האדם לבדו. זאת אומרת שגם הפסיכולוגים הצליחו לזהות את זה. שלמה המלך אמר את זה לפני אלפי שנים. ששלושת הצרכים, אנחנו נקרא להם עכשיו היצרים, הדומיננטיים והחזקים ביותר באדם, זה הצורך למזון, אוכל, ממון והצורך להינשא, צורך לזוגיות. כמובן שיש לאדם צרכים נוספים במישור הפיזי והנפשי. אבל אלה שלושת הדברים המרכזיים, ויש פסיכולוגים שיבואו ויטענו שכל הצרכים האחרים, הנוספים שיש באדם, גם הם הם סוג של הסתעפות, הם תולדה של שלושת הצרכים המרכזיים האלה. התורה, כשהיא מדברת על היצרים שבאדם, נותנת מין כותרת אחת כללית, הגדרה אחת שכוללת את הכל. וכתוב בספר בראשית, יצר לב האדם רע מנעוריו. יצר לב האדם הוא רע מנעוריו. זאת אומרת, זאת הגדרה מאוד מבהילה שהיצרים והצרכים הקיומים של האדם הם קודם כל רעים. אבל זה מעורר שאלה. מה, באמת צורך האכילה זה דבר רע? הרצון להתחתן, הרצון להתפרנס, להרוויח כסף, אפילו להתעשר, להיות מיליונר, מה זה דבר רע? למה התורה אומרת שיצר לב האדם רע מנעוריו? למה הכוונה? אם אנחנו נעשה חשבון אמיתי ונוקב על החיים שלנו, עלינו כבני אדם, אנחנו נגלה משהו שהוא מאוד מאוד לא סימפטי, שלמעשה כמעט כל הנפילות, כל הכישלונות, בעברית צריכה הפאשלות, שעשינו במהלך החיים שלנו, הם תוצאה ותולדה של אחד משלושת הצרכים שדיברנו עליהם, או בגלל האכילה, או בגלל הממון, או בגלל זוגיות. זאת אומרת, המושג שנקרא עבירה, חטאים, פשעים, למעשה כל החטאים, הפשעים והעבירות שהאדם עושה במהלך החיים הם תוצאה כמעט ודאית של שלושת הצרכים האלה. יש עוד כמה דברים, קנאה, חמדנות, כבוד, דברים נוספים, אבל הדברים הכי דומיננטיים, הכוחות, המקורות הדומיננטיים שלמעשה מייצרים את הנפילות, את הכישלונות של האדם בחיים, זה אכילה, ממון והזוגיות. ולמה אנחנו מתכוונים? בואו נדבר למשל על האכילה. הרי אנחנו יודעים ומכירים את עצמנו. רוב רוב רובם של בני האדם אוהבים לאכול, רוצים לאכול, נהנים מאוכל. למה לא? אדם בריא זה אדם שרוצה לאכול ואוהב לאכול. אבל רוב רובם של בני האדם לא באמת יודעים איך לעצור ולרסן את התאווה הזאת בגבול הנכון. הרי בינינו, בוא נאמר כמה דברים לא נעימים. רובנו אוכלים יותר ממה שצריך. אפשר לומר בוודאות שרוב בני אדם סובלים מהפרזה של אכילה. כמה אנשים אתם באמת מכירים שהם כאלה דקיקים, והם באמת אוכלים את הכמות לפי הספרים ולפי הטבלה. גם אלה שבדרך כלל הם רזים, גם הם, אם אנחנו נמדוד אותם, הם אוכלים יותר ממה שצריך, לפי הטבלה. רק התמזל מזלם, והם רזים, והם לא משמינים, לא יודע למה. הם עושים התעמלות, או שזה אנג, גנים, חילוף החומרים אצלם. אבל הם לא באמת אוכלים לפי הכללים של, של התזונאית המומחית מקופת חולים. רובנו מרשים לעצמנו לאכול דברים לא כל כך בריאים. אנחנו מלעיטים את הגוף שלנו בחומרי הדברה, חומרי שימור, חומרי צבעי מאכל ושאר מראים בישים. ולמה אנחנו עושים את זה? מהסיבה המאוד פשוטה, כי זה טעים. כי זה נעים לעין, כי אנחנו אוהבים את זה יפה, ואנחנו אוהבים את זה מעוצב, ואנחנו אוהבים את זה מגרה, ואנחנו אוהבים את זה בעיקר בעיקר טעים, כמה שיותר טעים, כמה שיותר מתוק. מה בדיוק יש שם, איך זה נעשה, את רוב רובם של האנשים זה לא תמיד מעניין. ולמעשה, אנחנו חוטאים לגוף, אנחנו פוגעים בבריאות של עצמנו. אנחנו מגיעים אחרי זה למצבים של עייפות ושל חולשה, ואנחנו רואים שלאורך זמן, בסופו של דבר אנחנו משלמים מחיר של השמנה, ושל כל מיני בעיות בריאותיות, בגלל שאנחנו מכניסים לגוף את מה שלא צריך ויותר ממה שצריך. זה רק אופן אחד. מתקשרת אליי פעם איזו אישה שמגדירה את עצמה כאישה דתייה. היא אומרת לי, תראה גם בעלי דתי, פחות ממני, אבל יש לנו בעיות שלום בית רציניות. אמרתי לה, גברת, אני חושב שאני לא הכתובת, אני לא בדיוק יועץ נישואים. לא, לא, זה עניין דתי. תקשיב, הרב, אנחנו מתקוטטים המון בשבועות האחרונים. לבעלי יש בעיה. בעלי מאוד מאוד אוהב לשתות. נס קפה עם חלב. אמרתי לה, למה את חושבת שזו בעיה? שיהיה לו לבריאות שישתה נס קפה, אם כשר הכל בסדר. היא אומרת לי, לא, פה מתחילה הבעיה. מרוב שהוא אובססיבי לנס קפה, גם כשאנחנו מסיימים ארוחה בשרית, אחרי רבע שעה הוא כבר מרגיש את החשק, הוא חייב לשתות נס קפה. אז במקרה הטוב הוא מבקש ממני, ואני לא מסכימה ולא עושה, לא רוצה להיות שותפה לעבירה. במקרה הפחות טוב, ההוראה מתעצבן עליי שאני לא מוכנה לעשות, הוא קם ועושה בעצמו. ואותי זה משגע, זה מרגיז אותי, זה מפוצץ אותי, היא אומרת. כשבעלי אוכל חלב אחרי בשר, בניגוד להלכה, בניגוד למצוות התורה, והוא אדם דתי, הוא מגדיר את עצמו, הוא מתפלל, הוא שומר שבת, אבל כשזה נוגע לתאוות אכילה, הבן אדם פתאום נשבר. אני שואל אותה ואני אומר לה, איך את מסבירה? בן כמה הוא? היא אומרת לי, מה, הוא כמעט בן 40. ילד בן 40, ילד מגודל, לא מסוגל לרסן את התאווה שלו למאכל חלבי, לשתייה חלבית. גם אחרי ארוחה בשרית, הוא יודע שיש כאן בעיה הלכתית, הוא יודע שיש פה עוון חמור מאוד. אבל עכשיו זה נורא טעים לי, אני זקוק לזה. איך הוא אומר לה? לא יורד לי האוכל, לא יורד, לא מתעכל אם אני, בלי הנס קפה שלי. מה תאמרו על הילד הזה? מה תאמרו על אחד שלא מסוגל לרסן את התאווה שלו, ובגלל זה הוא עובר על דברים שהוא מאמין בהם בעצמו, שאסור לעבור עליהם. והוא נכשל באכילת מאכלות אסורים. אתם יודעים, אני שמעתי על כל מיני אנשים נורא מוזרים. שכשנמצאים פה בארץ איתנו, אז הם מגדירים את עצמם כאנשים מסורתיים, ואני חושב שרוב רובם של הישראלים, גם אלה שאינם דתיים, מקפידים על כשרות. הם לא יאכלו נבלות וטרפות ושאר גמלים וחרדונים וכל מיני ג'וקים למיניהם. אבל יש תופעה כזאת, שדווקא אותם אנשים, חלקם, כשהם מגיעים לחוץ לארץ, הם לא עומדים בפיתוי. מגיעים לטורקיה, מלון, שמונה כוכבים, 17 כוכבים, הכל כלול, 17 ארוחות ביום. אתם יודעים איזה שווארמה מוצלחת יש בת... לטורקים? אתם יודעים מה זה הבורקס הטורקי? אנחנו העתק חיוור שלהם. אם במלון, בהכל כלול, נותנים 17 ארוחות ביום. אז נכון, מוסטפא אבו ג'לאל עומד על השווארמה, וכמובן שזה לא בשר כשר. אבל איך אפשר לוותר על מעדנים מופלאים? אתה יודע כמה בארץ עולה דבר כזה? אני מגיע לחוץ לארץ, לאירופה, לארצות הברית, עכשיו אני אתחיל לחפש מזון כשר? ואז אני שמעתי על תופעה שגם אנשים ששומרים כשרות באופן עקרוני, כשמגיעים לחוץ לארץ הם לא עומדים בפיתוי. אוכלים נבלות וטרפות. מה אתה רוצה? זה רק עוף, זה לא חזיר. כן, זה עוף, אבל איך הוא נשחט? עוף שנשחט בצורה, שלא נשחט, עוף שהומת ש... בצורה לא על פי ההלכה, הוא כמו חזיר בדיוק, אולי אפילו יותר גרוע מזה. כמו בשר גמלים, אין שום הבדל. אנשים מתירים לעצמם, למה? מה, בחוץ לארץ פתאום התורה מתבטלת, חס ושלום? למה? כי בחדר האוכל בטורקיה, במלון, מול הריחות, מול המראות ומול הניחוכה, אני לא עומד. התאווה היא כל כך גדולה. אנשים אוכלים דברים אסורים. אנשים לפעמים משתעבדים לאוכל, אנשים חיים בשביל לאכול. אנשים, יש אנשים שכל היום זה סביב המזון. איך אמרה לי פעם מישהי? אני מותנית מזון. כל היום אני רק סביב זה. אני חושב אני עוסקת בזה כל החיים סביב, סביב הנושא הזה של מזון. ואנחנו יודעים מה זה עושה לנו. כשאנחנו אוהבים דבר מסוים, ואנחנו רוצים דבר מסוים, <laughs> זה, זה never-ending story, זה לא נגמר. רואים את התוצאות העגומות, אוכלים את הלב, וממשיכים לאכול. נו, נו, אז מה עושים? אז עכשיו אתם מבינים שבעיקרון תאוות האכילה היא לא דבר פסול, זה קיום האדם. אבל כשאנחנו לא יודעים לרסן את זה בגבול הנכון, אז זה באמת יצר לב האדם רע מנעוריו. בואו נדבר על היצר השני. יצר הממון. אתם יודעים שבעברית כל מילה מקפלת בתוכה את המהות ואת ההגדרה שאותה היא מתארת, של אותו הדבר. שמתם לב שהמילה ממון מורכבת מארבע אותיות, מ', מ' וו', נ'. לכסף יש תכונה מאוד מיוחדת. חז"ל אומרים, יש לאדם מאה, תמיד הוא יוצא 200. יהיה לו 400, ירצה שמונה מאות. זאת אומרת, כל סכום שאדם מקבל ומרוויח מיד יוצר לו תיאבון לכפול מזה. אף פעם הוא לא מסתפק באמת במה שיש לו כאן ועכשיו ונגמר. הכסף תמיד יוצר תיאבון למשהו כפול, להמשך. אפשר לראות את זה במילה ממון עצמה, ממ, מ, ו, נ. כל אות במילה ממון, הצליל שלה, ההגיה שלה, זה צליל שלמעשה חוזר על עצמו. מ, מ, פעמיים אותו הצליל. אחרי זה עוד פעם מ, אחרי זה וו חוזר על עצמו, ואחרי זה נ, עוד פעם חוזר על עצמו. למה? כי בתוך המילה ממון אני, אני כבר מזהה את התכונה המרכזית של הדבר הזה שנקרא ממון. עכשיו, לצערנו הרב אנחנו יודעים, אנחנו כבר לא תמימים. מה כסף מסוגל לעשות לאדם? ראינו גם אנשים עם כיפה על הראש. כש כשמדובר בכסף, האדם פחות, פשוט יכול לשכוח מאין באת ולאן תשוב, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. 90% מהמריבות, הקונפליקטים והסכסוכים שיש בין בני אדם זה על כסף. אם אני אקח אתכם לטיול שנתי לכלא רמלה, תל מונד או שאר שמות, כלא באר שבע וכדומה, אתם תראו, אתם לא תופתעו לראות ש-90% מהאסירים בעולם זה על עבירות רכוש, עבירות שקשורות לממון. גם הפשעים האחרים, באיזשהו מקום זה קשור לכסף. כל הסכסוכים כמעט בתוך משפחה, מחוץ למשפחה, בין שכנים, בין דודים, זה על ממון וזה על כסף. כסף מסנוור את האדם. זו תאווה כל כך גדולה שאם אדם לא יודע איך לטפל בה נכון, בצורה הראויה, היא משתלטת עליו, היא יכולה להשחית את המידות שלו ולגרום לו לעשות את הפשעים הכי נוראים. סיפר לי נהג מונית, אדם יקר שלוקח אותי מדי פעם להרצאות. ב-11 בלילה הוא רוצה לסיים משמרת. והוא כל כך עייף, הוא גם ככה מתפרנס בקושי. ואז עוצר אותו בירושלים איזה טיפוס. תגיד, מתאים לך לקחת אותי עכשיו לצפון, לעכו? 11 בלילה מירושלים לעכו, תעשו חשבון. יש לפחות שעתיים נסיעה, נכון? הוא אומר לו, תראה, אני בסוף משמרת, אבל אתה יודע מה, נסיעה רווחית, יש מחירון משרד תחבורה, הוא מתווכח איתו על המחיר והוא אומר לו, אתה יודע מה, ביני לבינך 800 שקלים, במזומן אני נותן לך, לא שווה לך? הנהג מונית עושה חשבון, אומר, טוב, למרות העייפות, נשתה קפה, נתגבר. הוא לוקח אותו וכל הדרך שירים ובדיחות ונהיים סחבקים וחברים. איזה אדם נחמד, נעים לנסוע לצפון עם אדם כזה. יהי רצון שכל יום יפלו עליי קליינטים כאלה, הוא אומר. 800 שקל בסוף משמרת במזומן. הם מגיעים לעכו. אותו נוסע אומר לו, דקה, אני עולה לבית להביא לך את הכסף. אתם כבר מנחשים. עד היום הוא מחכה לכסף. הבחורצ'יק פשוט נעלם כלא היה, אין כסף ואין כלום. לקח איתו את כל השירים ואת כל הבדיחות ואת כל הסחבקיות שלו. איך אדם מסוגל? תגידו אתם, איך? נו, אתם לא שמעתם על כל מיני מקרים. על כל מיני מקרים מחרידים של אנשים שפגעו בבני משפחה, בחברים שלהם, כל מיני עקיצות וכיפות אדומות וסינדרלות ואני לא יודע מה עוד. אנשים יכולים לעשות דברים נוראים בשביל כסף ולפעמים בשביל שקל. אדם יכול לרמות ולפגוע בערכים הכי מקודשים כדי להרוויח עוד איזה כמה אגורות. כי התאווה הזאת היא מאוד מאוד גדולה והרצון של האדם להרוויח, להרוויח בקלות ולהתעשר ולאסוף ממון, תאווה עוצמתית. לא תמיד אנחנו יודעים איפה לעצור ולא יודעים איך עוצרים, איך, מאיפה הכוח לעצור את השטף הזה, את ההתמכרות הזאת לממון. ולכן יצר לב האדם רע מנעוריו גם בתחום הזה. היצר השלישי שדיברנו עליו, הרצון להינשא, הצורך בזוגיות. הרי ברור לכם שלא נולדים עם היצר הזה כשהוא בשל, כשהוא כבר קיים, פועל. ילדים עד גיל מסוים לא מכירים, לא מבינים בכלל. הם רואים את זה מן הצד, אבל הם לא חשים ולא חווים את הצורך הזה לזוגיות. אבל אז הם מגיעים לגיל הנעורים, ולאט לאט היצר מתעורר, ולאט לאט הוא נחשף ומבקש גם את שלו, והאדם מרגיש פתאום צורך להרחיב את טווח ההנאות בעולם, בחיים שלו. אבל אתם יודעים איך זה בחיים. הרי ילד קטן כשנולד, תינוק, הוא אוכל, אוכל מטרנה, הוא יונק. הוא לא מסוגל לעכל דברים נוספים. הוא צריך חלב, זה הכל. ואז כשהוא עוד יותר גדל, אז אמא מתחילה לתת דייסות, ומדייסות זה כבר עובר לגרבר, ומגרבר מרוסק, לכל מיני קטניות, והנה תפוחי אדמה, והנה פתאום ביצה, בטיפת חלב האחות אומרת שכבר מותר. ואז הוא גדל, והוא מכיר כל מיני דברים נוספים, והנה קצת פירות, והנה פתאום סטקים, ו... הוא לא מפסיק לאכול כל החיים. אבל אתם מבינים שאם היינו נותנים לו סטייקים כבר ביום הראשון, אז אתם כבר מבינים, הוא היה נחנק. אדם גדל לפי הקצב, לפי הזמן, שוואיה שוואיה. אם אתה חושף אותו להנאות לפני שהוא מוכן אליהם, לפני שהוא בנוי לעכל אותם, זה לא רק שזה לא טעים, זה משחית אותו. הוא לא יודע איך להכיל את זה, אז זה פשוט הורס אותו. וכשזה הורס אותו, הוא יהרוס גם את האחרים. היום בעולם המודרני, ילדים קטנים מאוד נחשפים לדברים מאוד לא צנועים. ילדים שלא אמורים בכלל להכיר ולהבין את מערכת הזוגיות, את מהות הקשר בין איש לאישה, יושבים וצופים בתוכניות טלוויזיה ובסרטים ובאתרי אתרי אינטרנט, ורואים הכל. הם רואים מה שאנחנו גילינו רק כשהתבגרנו והיינו גדולים אחרי שההורים... כן? לא הרשו לנו. הילדים הקטנים שבה... שהיום בעולם המודרני מכירים כבר הכל ורואים הכל, אבל אין להם באמת את יכולת האכלה, את יכולת העיכול. זה משחית את הנפש שלהם, ולכן הם מגיעים לכל מיני דברים נוראיים. היצר הזה, אם הוא מתפתח, אם הוא מתעורר מוקדם מדי, הוא פשוט הורס את האדם מבפנים, משום שלאדם אין את הגבול, אין לו את הפרופורציה, אין לו את הקווים האדומים לעצור את זה בזמן. יתרה מזאת, בגלל שהיצר הזה הוא כל כך חזק, והאדם לא כל כך מבין ולא יודע איך לרסן אותו, הוא יכול לגרום לאדם לעשות דברים נוראיים. ה-10% מהאסירים בכלא, חוץ מה-90% על עבירות ממון, ה-10% הנותרים הם בדרך כלל על התחום הזה, על עבירות בתחום הזה. כמה משפחות מתפרקות על חוסר נאמנות, על כל מיני דברים שלא יפה לדבר עליהם מול מצלמה, ולא יפה בכלל לדבר עליהם, אבל אנחנו יודעים שהם קיימים. תסתכלו ברחוב ותראו איך, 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 איך אנשים מתלבשים, איך מדברים אחד אל השני. כמה פעמים ביום אנחנו שומעים בכותרות החדשות על המשטרה שמתערבת ועל תיק שנפתח ועל מעשים כאלה ועל תלונות כאלה ואחרות. על מה אנשים מדברים? רוב הסרטים למשל, סביב מה? סביב כל הזמן היסוד הזה של היצר הזה. כמעט כל השירים היום בעולם החילוני. אוהב אותך, חזרי מהר, אל תלחיך, אל תמותי, בואי, כל הזמן סביב אהבה וסביב יצר. והלוואי שזה היה באמת אהבה, אבל בתכלס אנחנו יודעים שזאת אהבה אחת גדולה ולא בדיוק אהבה. והיצרים האלה יכולים לקחת את האדם ולהפוך אותו למשהו נורא ואיום. אחרי ההרצאה ניגשת אליי איזושהי בת צעירה חילונית, היא אומרת לי, אתה יודע, אני רוצה לשמוע דברי תורה, אני רוצה להתחזק, אני רוצה קצת להכיר את היהדות. אני עומד להתחתן ואני מבוהלת, מה קרה? אז היא אומרת לי, אתה יודע, אני עובדת בתור בר ברמנית. אמרתי לה, זה נשמע כמו בר ברמנן. היא אומרת לי, לא, אני בר ברמנית. ובירושלים, אני עובדת באיזה פאב, אני מוזגת את המשקאות. המזק... נו, הבוס שלי שלח אותי לתל אביב לראות את אחד הסניפים שלו. הייתי בשוק, היא אומרת. אני מגיעה ואני רואה שם מאות בנות, מגיל תשע עד תשעים ותשע, מפזזות, קופצות ורוקדות ומשתגעות ברחבת הריקודים. מסביב עומדים מאות עשרות גברים מכל הסוגים, מכל הצורות ומכל הצבעים ומכל העמים והעדות. איך היא הגדירה את זה? סליחה מכבוד הציבור ששומע את זה, אבל אתם יודעים שהדברים קיימים. היא אומרת לי רק תעמוד ותדוג לך. הרב, אתה יודע איך הן מתלבשות? אתה יודע איך הן מתנהגות? אני לא דתייה, אבל אני עומדת להתחתן ואני יודעת, אני רוצה שתהיה לי בת. אני לא רוצה שהבת שלי תגיע למקומות כאלה. אני לא רוצה שהיא תשמע את הדברים שאני שמעתי ותקבל כל מיני הצעות נוראיות ומכוערות כמו שאני קיבלתי באותו מקום. אני יצאתי מזועזעת. איפה אנחנו נמצאים? בסדום ועמורה? תגידו, איפה הגבול? איפה, איפה, איפה? יש בכלל גבול של צניעות, של איפוק, של ריסון? איפה הכבוד העצמי היום של בנים ובנות? קיים בכלל? אתם יודעים מה היצר הזה יכול להפסות לאדם, לאן הוא יכול להוריד אותו? ואנחנו לא רוצים לדבר כל כך פתוח ולפרד פה כל מיני דברים שכולם יודעים אותם על מה שמתחולל סבי� יצר לב האדם רע מנעוריו. אני אמרתי לאותה בת, אמרתי לה, תתחתני ובעזרת השם תהיה לך בת יפה וחמודה. אבל צר לי לבשר לך שהיא כן תגיע לשם. היא כן. אם הילדה שלך לא תלמד במוסדות החינוך הנכונים, אם היא לא תקבל עולם של ערכים, ואם היא לא תראה דוגמה אישית בבית, אז היא כן תגיע לשם, כי אין לה את הכוח לעצור את זה. היא תיסחף כמו כל הכיתה וכל החברות שלה, היא תיסחף למקומות כאלה, כי כולם היום כאלה. אלא אם כן, היא תקבל את החינוך האמיתי של תורה ומצוות. כי רק לתורה ומצוות יש את הכוח ויכולת לעצור ולבלום את האדם ולהעמיד את היצרים בפרופורציה ובמידתיות הנכונה. התורה מאזנת את היצר, היא מאזנת את הצורך של האדם לקחת מהעולם, ליהנות ממנו, אבל במידה הנכונה ובאופן הנכון. בלי תורה ומצוות, יצר לב האדם הוא כמו פצצת אטום. פצצת אטום מצד אחד אפשר להפיק מנה חשבל, לא פצצה, אבל כוח גרעיני. יסוד האטום, אפשר להפיק ממנו חשמל ולעשות ממנו דברים טובים מאוד. זו אנרגיה אדירה. אבל אם היא לא נשלטת, היא יכולה להתפרץ בצורה של פצצת אטום ולהחריב עיר שלמה. אוי ואבוי מה שהיא יכולה לחולל. יצר לב האדם הוא כמו פצצת אטום. אם אני יודע לשלוט בו, אם אני יודע לרסן אותו נכון, אפשר להפיק ממנו אנרגיה אדירה. אבל אם לא, הוא יכול להתפרץ לכיוונים מסוכנים, הוא ישחית אותי, הוא ישחית את כל מי שסביבי, חס ושלום. התורה יודעת לכוון את האנרגיה הזאת למקומות הנכונים. ואת זה בעזרת השם אנחנו נלמד בחלק הבא, ואנחנו נראה בדיוק איך המצוות מכוונות ומתעלות את האנרגיות, את הצרכים ואת היצרים של האדם למקומות הנכונים. תודה רבה, וניפגש.